אנשים שפחדו ללכת לסקס אנונימי. זה נשמע אולי מוזר לכם, אני חושב שלהתחיל פרוגרם חדש, תוכנית חדשה כמו PA, אנחנו יכולים להגיד ברוך שחיינו וקיימנו והגיענו בזמן הזה. בשנת 1975 שני אלכוהוליסטים התחילו את AA. היום יש מיליונים של אנשים ב-12 צעדים. אני מאמין בזמן שלנו אנחנו הולכים לראות את PA גודל, שהמון אנשים יגיעו שלא מצאו עד היום פתרון לבעיה שלהם. אפילו למצוא לנפש אחד, להציל נפש אחת לעולם הזה. תזכרו, מי שמחזיק את עצמו בעל תשובה, תזכרו מה שהתלמוד אומר. אפילו צדיקים גדולים אין לי יכול לעמוד. You have a strength. יש לכם כוח. And the only way that I know. הדרך היחידה שאני מכיר. Keep the strength. לשמור על הכוח. זה לתת את זה לאנשים אחרים. You keep it to yourself. אם אתה שומר את זה לעצמך. אתה מאבד את זה. כשאתה משתף את זה, את הניסיון של חיים אחרים. And you will benefit by it. אתה מרוויח מזה. והאחר בוודאי מרוויח מזה. And אני מאמין שבתוך הזמן שלנו יהיו מיליונים של אנשים שיהיו בתוכנית החדשה של PA. הצלחה רבה לכם.